טוב, אני אוכל. ממי את המגש? שתי רוצה את המגש? הראל, מה אתה עושה? העוגה השחור. זה העוגה של מעיין. מעיין של יוני היא דודה שלי. ומעיינית היא גם דודה שלי. ציטווה, תודה רבה. ביי לכולם. הראל הביתה. אמרתי, אני היוזמת, המבצעת. אני מבקשת שתשתה חמודי. איפה המים שנתתי לך? הראל הביתה, מאמה. אז תשתה, טוב? מה זה? לא, הם צמודים. עוגה שנייה. שוקולד של העוגה. הוא מסתובב ויש הרבה תבלינים. אפשר ללכת? נדבק לי. החוצה! לא, אף אחד לא הולך על זה. נתראה, אצלנו שם מעייני שלך היה. תאמרי תודה. תודה. ביי, נתראה בעוד שעות. ביי.